מה שמעניין לראות פה, שלדוגמה, לעומת אוסטין, שהלכנו לראות דירות של בגדלים האלו, הסחירויות הרבה יותר נמוכות. רק מראה על יוקר המחיה פה בוושינגטון די-סי, שמותאם לגובה המשכורות. אז הסחירויות עלו בהתאם למחירי הנכסים, ובאזורים אחרים אנחנו לא רואים שזה קורה. הסחירויות לא הדביקו את מחירי הנכסים. איזה חום פה היום. חבל הזמן. Oh, we got back. All right. Thank you so much. Excuse me. Sure.